מקום שאני הולך, יש לי מצווה בלב. בכל זמן שאני קם, יש לי שמחה בלב. חיים של מצווה, זו הדרך שלי. חיים של מצווה, זו הדרך שלי. ככה אני מאיר את כל העולם. בכל מקום שאני הולך, יש לי מצווה בלב. בכל זמן שאני קם, יש לי שמחה בלב. חיים של מצווה, זו הדרך שלי. חיים של מצווה, זו הדרך שלי. ככה אני מאיר את כל העולם. בני לא קם באוטובוס. בני היה ילד שמח, עם חיוך קבוע וראש מלא רעיונות מצחיקים. הוא אהב לעשות בדיחות, להצחיק את החברים ולהביא שמחה לכל מקום שאליו הגיע. גם ידע מתי להיות רציני. היה בו לב טוב ורצון לעשות טוב בבית, בכיתה ובין החברים. הבוקר שלו התחיל תמיד באמונה. מיד כשקם, נטל ידיים, התלבש בציצית, התפלל עם אבא, תפילת שחרית. בני אהב את הרגעים האלה. הם נתנו לו כוח ליום שלם. באותו יום חמישי, אחרי הלימודים, הלך בני לשחק עם החברים כדורסל בגינה. הם קפצו, רצו, צחקו. בני היה בכל מקום, קולע, מוסר, מדלג בין כולם. אבל כשקצה השמש נגע כבר בעצים, קלט שהשעה מאוחרת. וואו, אני חייב לרוץ לתחנה. הוא לקח את התיק ורץ במהירות. הוא הגיע בדיוק בזמן. האוטובוס כבר עמד בתחנה. והוא הספיק לעלות רגע לפני שנסגרו הדלתות. כמעט כל המקומות היו דפוסים, אבל בני הצליח להתיישב ליד החלון. הוא היה עייף, באמת עייף. הגב כאב לו מהתיק, הרגליים מהמשחק. הוא נשם עמוק ונשען לאחור. בזווית העין הוא ראה בן אדם מבוגר עולה בתחנה. הוא היה רחוק ממנו, אי שם באמצע האוטובוס. בני לא הצליח לראות את הפנים שלו, אבל ראה בבירור שמדובר באדם מבוגר, שהלך באיטיות, ונשען על מקל. הוא הרגיש משהו מתעורר בלב, אבל לחש לעצמו, אני ממש עייף, בטח מישהו אחר יקום. לא תמיד, זה חייב להיות אני. אז הוא נשאר לשבת, ואף אחד לא קם ממקומו. האיש המבוגר עמד כל הנסיעה. הידיים רעדו מעט, אבל עיניו היו שקטות, והוא ירד בתחנה האחרונה, צעד לאט ונעלם. למחרת היה ערב שבת. סבא וסבתא הגיעו אליהם לביתם. בני כל כך שמח לראות אותם. הוא חיבק את סבא, עזר לו להוריד את המעיל, וסידר לו את הכיסא הרגיל בפינה. לפני הקידוש, סבא ישב על הכורסה, וסיפר לכולנו את הסיפור הזה. קרה לי אתמול משהו שקצת כאב לי בלב. אתמול עליתי לאוטובוס, הייתי עייף מאוד, באמת. ישנתי על המקל, חיפשתי איפה לשבת, אבל כל המקומות היו דפוסים. חשבתי לעצמי, מישהו בטח יקום, אולי ילד, אולי בחור צעיר, אבל אף אחד לא קם. אף לא אחד. עמדתי כל הדרך, בשקט. לא ביקשתי,
פשוט הרגשתי לא מכובד. כולם השתתקו. בני הרגיש שהלב שלו מחסיר פעימה. משהו נדלק לו בראש. האיש המבוגר מהאוטובוס היה סבא שלי. לא קמתי בשביל סבא שלי. ראיתי בן אדם מבוגר עומד ונשארתי לשבת. אבל הוא לא אמר מילה. רק שתק. במהלך הסעודה, בני בקושי אכל. הוא ישב ליד השולחן, שותק. המחשבות לא עזבו אותו. כל הזמן חשב על מה שקרה באוטובוס. איך סבא עמד, והוא לא קם. איך הוא ידע שזה אדם מבוגר, ובכל זאת שתק. אחרי השירים וברכת המזון, כשכולם התפזרו, סבא נשאר לשבת בקורסה הרכה שלו. הוא הסתכל על בני, שעמד בצד בשקט, וקרץ לו בחיוך עדין. בני, חמוד שלי, בוא שנייה, שב לידי. בני בא לאט, לא ידע מה לומר. התיישב ליד סבא בשקט. תגיד לי את האמת, אמר סבא ברוך. מה קורה איתך? כל הסעודה היית בשקט, כמעט לא דיברת. אתה נראה לי עצוב. בני השפיל את המבט, ואז אמר, זה הייתי אני. אני הייתי שם, באוטובוס. אתה ישבת שם? ולא קמת? כן. לא ראיתי שזה אתה. הוא היה רחוק. לא ראיתי את הפנים, אבל ידעתי שזה מישהו זקן. ולא קמתי. הייתי עייף, חשבתי שמישהו אחר יקום. וסבא, אני כל כך מצטער. סבא שתק רגע, אחר כך הניח יד חמה על כתפו של בני. בני שלי, אני לא כועס, אבל חשוב שתדע, המצווה הזאת לא תלויה אם אתה מכיר את האיש או לא. התורה מלמדת אותנו, מפני שיבה תקום, והדרת פני זקן, ויראת מאלוקיך, אני השם. כשאתה רואה אדם מבוגר, השם בעצמו שם אותו מולך, ונותן לך הזדמנות לקיים מצווה. הזדמנות לכבד בן אדם שעבר חיים שלמים, שצבר חוכמה וניסיון, וזקוק להתחשבות. אתה לא קם רק בגלל הכבוד שלו, אתה קם גם בגלל הערך שלך. לא כי יש לך כוח, אלא כי יש לך מצווה לקיים. וכשאתה קם, אתה מראה שאתה שייך לתורה, שאתה שייך לעם שמכבד. בני עינן בראשו, והרגיש דמעה קטנה יורדת מעיניו. סבא חיבק אותו חזק, כי ידע שעכשיו בני למד משהו שישאר איתו לתמיד. ומאז לא משנה כמה הוא עייף, לא משנה מי עולה. אם יש מישהו מבוגר שעומד, בני קם, תמיד, והלב שלו גם קם איתו. להתראות ילדים, מחכים לכם בפרק הבא. ככה אני מאיר את כל העולם. תירשמו לערוץ ילדים שרים ומספרים. מחכים לכם הרבה סרטונים ושירים.